לי כעורכת בחירה ב-JNS, אנחנו מאוד מאוד שמחים שאת כאן איתנו היום. רצינו להבין את כל העניין של היחס עם האמריקאים, גם בהקשר של היום שאחרי בעזה. כלומר, היום האמריקאים רואים שישראל, כמו שאת אומרת, היא ווינרית, היא מסוגלת לעשות לחיזבאללה מה שאף אחד לא חלם שאפשר לעשות. ברוך השם, באמת רואים תוצאות מדהימות. כל הדבר הזה גורם לאמריקאים להסתכל עלינו מחדש. אבל אנחנו שואלים, האם מדינת ישראל תוכל להגיד לאמריקאים, באיזשהו אופן של יוזמה ישראלית, אנחנו מתיישבים בעזה. נכנסנו לנושא של התיישבות יהודית בעזה. מה הסיכוי שאמריקאים, אם הם יראו מולם ממשל ישראלי, ממשלה ישראלית נחושה, שמבינה שזו הדרך היחידה בעצם להכריע את חמאס טוטלית, מה הסיכוי שהאמריקאים יתיישרו עם זה? זה תלוי בשני דברים. קודם כל, מן הסתם, הסיכוי להעביר דבר כזה בקרב אנשי הממשל האמריקני הרבה יותר גדול אם טראמפ יהיה בבית הלבן מאשר אם קמלה האריס תהיה שם הנשיאה. וצריך לקחת את זה בחשבון. מרחב התמרון שלנו עם כל האהדה האמריקנית כלפינו, אם יש לנו 4 שנות האריס לפנינו, אז האמריקאים לא יתמכו בנו כל כך.